חדשות ספורט יום ראשון, 4 בפברואר, היום במשחק העונה בשעה 9 בערב, שידור ספורט 5, מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע. במחזור הקודם ניצחה הפועל באר שבע 3-1 את הפועל רעננה. במשחק נוסף שיהיה היום במחזור ה-21 בליגת העל שיימשך היום, מועדון ספורט אשדוד מול בני יהודה. מחר ינהל המחזור ה-21 בליגת העל במשחק בין מכבי פתח תקווה להפועל אשקלון. אתמול במחזור ה-21 בליגת העל שהתחיל אתמול ניצחה ביתר ירושלים 3-1 את מכבי חיפה. לביתר ירושלים כבשו ורן דקה 45, סאבו דקה 52, שכטר דקה 69, בדקה העשירית שכטר החמיץ פנדל, בדקה ה-35 אופיר מזרחי העלה את מכבי חיפה ליתרון 1-0, בסיום ניצחון 3-1 לביתר ירושלים על מכבי חיפה במחזור ה-21 בליגת העל שהתחיל אתמול. במשחקים נוספים שהיו אתמול במחזור ה-21 בליגת העל ניצחה הפועל חיפה 1-0 את בני סכנין. כאמור, הפועל חיפה ניצחה 1-0 את בני סכנין. עירוני קריית שמונה הפסידה 1-2 למכבי נתניה. הפועל רעננה הפסידה 0-1 להפועל עכו. כדורגל, אתמול בליגה הספרדית נפרדו לבנטה וריאל מדריד בשוויון 2-2. לבנטה וריאל מדריד נפרדו בשוויון 2-2. היום בליגה הספרדית ישחקו אספניול מול ברצלונה. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל, עירוני נהריה מול גלבוע גליל והפועל ירושלים מול הפועל אילת. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה הפועל חולון את מכבי חיפה 81-74. הפועל תל אביב הפסידה לבני הרצליה אתמול בליגה הישראלית בכדורסל 90-98. טניס, גביע דייוויס, ישראל ניצחה אתמול בדרום אפריקה, את דרום אפריקה 3-2 במפגש כולו בגביע דייוויס, הישג מצוין לנבחרת ישראל שניצחה כאמור את דרום אפריקה במשחק החוץ של נבחרת ישראל בדרום אפריקה. ניצחה ישראל בגביע דייוויס 3-2 את דרום אפריקה. כל הכבוד לנבחרת ישראל על ההישג המצוין הזה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.